שלום חברים, קרה לכם שהפעלתם את הדוד הרבה זמן, אבל אין מים חמים? בנוסף, אפליקציית סוויצ'ר מציגה 0 אמפר במקום זרם תקין. הסיבה הכי נפוצה לזה זה גוף חימום תקול כתוצאה מהסתברות של אבנית בדוד. בדרך כלל נהוג להחליף גוף חימום כל 3 שנים בממוצע. עם כלים נכונים וידיים טובות אפשר לבצע את המשימה בפחות מחצי שעה. אך אם אתה לא בטוח בעצמך, עדיף שתזמין איש מקצוע. בסרטון זה אנחנו הולכים להחליף את גוף החימום, את הטרמוסטט ואת הפלאג'. את כל הרכיבים הללו רכשתי בחנות טמבור שכונתית בעלות של 140 שקלים להכל ביחד. חשוב ביותר להוריד את החשמל ולסגור את ברז המים לפני שניגשים לעבודה. עם מברג פיליפס רגיל נפתח את כיסוי הפלסטיק. נוודא שוב עם טסטר שלא זורם שום חשמל במגעים וננתק את כבל האפס כחול, כבל הפאזה חום וכבל הערכה. לצורך הבטיחות יש לשים את החוט מופרד רחוק וגבוה ככל האפשר מהדוד. ננתק את הפלוס והמינוס ונשלוף החוצה את הטרמוסטט. נפתח את הברגים הגדולים עם בוקסה 916 וניתן לדוד להתרוקן ולמכלול החימום ליפול החוצה. וואו, זה מפוצץ באבנית, איך. כדי לנצל את ההזדמנות ולנקות בתוך הדוד עם חומר נגד אבנית כלשהו, ולאחר מכן לפתוח קצת את הברז ולתת לסבון לצאת. מרכיבים בקלות את המכלול החדש ומבריקים אותו חזק וסימטרי לתוך הדוד. וזהו. יש לי חומי אוריגינל חדש בתוך הדוד, ואפליקציית הסוויצ'ר שוב מציגה על צריכת חשמל תקינה. אני מדגישה, מדובר בעבודה מסוכנת, ואם אינכם בטוחים שתוכלו לשמור על כל חוקי הבטיחות, אנא פנו לאיש מקצוע שיבצע את העבודה במהירות ויעילות.